חברים! שמחים שאתם שוב איתנו כאן בתוכניתנו השבועית. מקווים שאתם בטוב, בכל מקום שבו אתם נמצאים, בבית, בעבודה, בכבישים, ואפילו אי שם, בסלע האדום. ועכשיו אני רוצה לחשוף אתכם לתופעה מעניינת ומסקרנת במיוחד. אנחנו מקבלים סרטונים מכל רחבי הארץ, מעבר להרים ולמדבר, ומאנשים שונים. בכל הסרטונים חוזר שם אותו בחור, שוב ושוב. אנחנו לא יודעים מה זאת התופעה הזאת, ממש תעלומה. מי הבחור הזה ומה מיוחד בו כל כך? תהיו איתנו ביחד, נמצא את הפתרון. הנה כמה סרטונים, תביטו ותבינו בעצמכם. עמית, לפה! לא יודע, לפה! עמית, לא לריב, מה זה? אפילו רועי לא היה רב. אם רועי היה פה, זה היה נבנה כמו שצריך. רועי לא רב עם אף אחד, הוא רב. הוא יודע אם מותר לבנות אוהל בשבת או לא, אבל הוא לא רב, ככה. אני מנגל? כן. זה לא עובד. טוב, ננסה עם המצית. זה לא עובד. אם רועי היה פה, בטוח זה היה מצליח. איך הכל בסדר? איך קשה לי. קר לי, כואב לי, קשה לי, עלייה. אם רועי היה פה, יאללה, הוא יודע ללכת, הוא תמיד חם לו, איזה גבר על. במקצוען, רועי, אוהבים אותך. וואו, אז מה אתם אומרים? מסקרן ממש. אנשים שונים ממקומות שונים מבקשים את עזרתו של אותו אדם. אנחנו פה באולפן, היינו רוצים לפגוש אותו ולהכיר אותו יותר לעומק. הנה עוד כמה סרטונים שתבינו עד כמה התופעה רחבה. אם רועי היה פה, זה בחיים לא היה קורה. יאללה, יש לי רעיון. בואו כולם לאוטו עכשיו. חלב, מישהו, חלב, וואו. חלב, מישהו. אם רועי היה פה, בטוח זה היה מצליח. איפה אתה רועי? איפה? אתה בטוח היית מצליח. וואי. בשביל להגיע לבר מצווה צריך הרבה כוח. מזל שאתה בכושר הרבה יותר מאיתנו. אנחנו נמצאים בסוכה, באושפיזין של דוד המלך. אני נזכר בלימוד שלמדתי כאן עם רועי. מתגעגע רועי ללימוד שלמדנו ביחד. אומר הרמב"ם, מה שלמדנו בהלכות דעות, מי שיתרחק מגובה הלב עד קצה האחרון ויהיה שפל רוח ביותר, נקרא חסיד. וזוהי מידת חסידות. ומצווים אנו ללכת בדרכים אלו, הבינוניים, והם הדרכים הטובים והישרים, שנאמר, והלכת בדרכיו. שמח ללמוד איתך רועי, מתגעגע ללימוד איתך, סבא, באהבה, מזל טוב. אז בין לבין פה, אנחנו מאחורי הקלעים מדברים בינינו, ועושים בשבילכם חיפוש אחרי הבחור רועי שמאי. מאיפה הוא בארץ, ומה מעשיו, ובחרנו אכן ללכת ולחפש אותו, ולהביט במו עינינו בפלא הגדול הזה, ולראות את הכישרונות המיוחדים של הבחור הזה מקרוב. בואו איתנו.